אז שלום, אני אבי, ומה שאתם לא יודעים עליי זה שאני לא תמיד הייתי כזה דוס. אני נולדתי בקיבוצים של השומר הצעיר, אחרתי הרבה נבלות וטרפות בילדותי, ואז באיזשהו שלב עברנו לקראת שמונה, והתחלנו לשמור שבת, ואז לפני שבת יש את הקטע הזה שכולם בלחץ, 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 תרגל, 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 נכנס שבת וזהו, אי אפשר לעשות כלום, ואז בדקה הזאת פתאום גילו שיש לי כישרון מיוחד. הייתה לי, אני מאוד ביקורתית, אמרו לי, אבי, תסתכל, תעשה סיבוב בבית, תראה שהכל מוכן לשבת, שאין איזה שהם ריג'קטים. וככה הייתי כמה שנים, ופתאום שמתי לב שפתאום שהחיים שלי נהיו נחס. פתאום הרגשתי שכל החיים סביבי רע, הכל רע. ואמרתי, למה זה? ופתאום הבנתי שכנראה זה שאני כל כך טוב בלראות את הדברים הרעים, אני מפספס את הטוב שבעולם. אז תסתכלו שנייה על הציורים שלכם, ותראו, חלקם מפורסמים, איך בעצם אנחנו יכולים להפוך את העולם שלנו לטוב יותר? איך אנחנו יכולים להפוך את החוויה של החיים שלנו ואת הסביבה שלנו לטובה יותר? אז רבי נחמן אומר, יש לו תורה ככה מאוד מפורסם שנקראת ר' פ"ב, שהוא אומר, אתה רואה בן אדם זבל מזובל, אני מתרגם לעברית, איך אתה יכול לעזור לו לצאת מזה? אז הוא אומר, בן אדם הכי זבל שבעולם, יש בו משהו טוב. יש בו משהו טוב. תחפש את המשהו טוב הזה ותתמקד בו, ותתמקד בו, וכשאתה תתמקד בו, לאט לאט הבן אדם יצא מהנחס וישתפר. וזה בעצם מה שהתחלתי לעשות. התחלתי, אמרתי, בוא במקום לחפש את הדברים הרעים בעולם, בוא נחפש את הדברים הטובים בעולם. עכשיו, אותו דבר בעצם גם בסביבה שלנו, זה ההשפעה שלנו גם על הסביבה. אם אני רואה באדם שני את הרע, אז הוא מקבל ממני תחושה שהוא רע, אז לא כיף להיות איתי. אבל אם אני רואה בבן אדם את הטוב ובכולם, יש המון דברים טובים, אז פתאום כיף לי להיות איתו. פתאום אני מרגיש גם הרבה יותר שווה. וזה ממש נחמד. והמילה בעצם עידוד, איך בעצם עודדים, גם זה אגב רלוונטי גם לגבי ילדים, לילד אתה לא אומר לו, יו, איזה צייר יפה, אתה איזה ציור, איזה... לא, איזה יופי של ציור ציירת. כלומר, עשית מעשה, והוא טוב, תמשיך לעשות, תמשיך לנסות, ולא יש איזה, אתה יודע, אתה צייר טוב, יש איזה משהו כזה שההצלחה באה משום מקום. זאת אומרת, לקחת משהו קונקרטי של עשייה, ולעודד את זה, לגרום לזה לקרות פה. ואותו דבר גם עם בחברה שאנחנו נמצאים. אנחנו כל הזמן עובדים ורצים בלחץ, אבל לעצור לרגע ולהסתכל סביבנו ולהגיד, וואלק, אמרי, איזה עבודה מדהימה עשית על הפרוסס ולידיישן. אני ראיתי אתמול איך ישבתם על שעה כל כך מאוחרת, איזה מסירות, איזה זה, זה פשוט נהדר, כל הכבוד. זה דבר אחד. אחר כך, דרך אגב, סתם טיפ לגבי ילדים, מסתבר שבנים מקבלים יותר עידוד מבנות. למה? כי הם בונים. אז יש הרבה דברים להגיד להם, וואלה, איזה יופי, בנית את זה ובנית את זה, וזה סתם טיפ, כי נשים הרבה יותר ורבליות, ובנים הרבה יותר פיזיים. אז זה סתם ככה טיפ מעניין. בקיצור, עבור חיים טובים... עכשיו, יורדים לסיכום. סיכום, למילה אחרונה. רוצים לחיות חיים טובים, מה שאנחנו צריכים זה לחפש את הטוב, ובכולנו יש המון טוב, ולעודד אותו, לתת פידבקים חיוביים כמה שיותר, ודווקא לאנשים הכי חזקים לפעמים צריך אחר בלתת עידוד, כי בגלל שהם כאלה חזקים אף אחד לא מעודד אותם. אז שיהיה לנו חיים טובים. יאללה. תראו, גם מצב מאוד ממש ממש אמיתי, שכמגמר הזמן, כמה זה חשוב, ה-20 שניות, 15 שניות של הסיפור הזה. אבי, מה רצית שנעשה? שנראית טוב ונתן פידבקים חיוביים אחד לשני. מי פה עכשיו הולך לנסות להתפקס עוד יותר, קצת יותר בטוב, בהרמת יד. אוקיי. אני לגמרי מתחבר דרך אגב. בואו ניתן משוב לאבי, מה יהיה גרייט, מה יכול להיות גרייט? ואתה נמצא את חושש לתת בגלל שהוא אמר להתמקד בטוב. זה היה הפואנטה. חבר'ה, זה היה הפואנטה. תאמין לשאוף חיובי. תראו, הכי טוב זה סנדוויץ'. תתחילו בגרייט, תוסיפו גרייטר, סגרו. קצת מיוניז באמצע. הגרייטר זה כמובן, לי מאוד חשוב נושא של למידה בזמנים, לא עמדת, אז לי זה ישר מאוד קצרה. מבחינת הדברים הכאבים, הנוכחות שלך היא מאוד חזקה, כי אתה תופס את כל החדר בנוכחות. הכל, איך שאתה זז, עם הידיים, הכל משלה עבירה, ממש נוכחות שזה חודר לכל אחד, אני חושב שגם כולם היו בתוך זה. קשה מאוד לא להסתכל או להתמקד במה שאתה אומר, אבל את מסערים מאוד טוב. אני רוצה להוסיף את הדוגמה מהקהל שאתה תתת אמרי. כן. אני רק אוסיף על זה, כמה זה חושב שאתה נותן איזה עיקרון, זאת אומרת, דוגמה קטנה, ואתה מוסיף בשורה כמה זה מפיל הסינונים. לא יודע אם שמתם לב, אני אגיד שזה דבר בסנה. זאת אומרת, זה כלי, כאילו, זה ממש ממש טוב שזה יתגש כאן. חדש, הנה.
קודם כל, ראו שאתה מרגיש מאוד מאוד נוח מול קהל. לא יודעת אם זה אמיתי או נראה, אבל זה נראה שאתה ממש כיף לך. מה גרם לך לחשוב שאבי יש כיף לו? לא היו לו את כל הסממנים של הגיבום, של ההסתכלות למטה, זאת אומרת הוא... חיוך, זה חיוך. כן, אבל יש גם חיוך שזה כזה חיוך של מבוכה, אבל זה היה פשוט נינוחות. ומשהו קטן, הייתי נזהרת כשיש אילוצים של זמנים להגיד דבר ראשון, אם אין צ'אנס להגיע לדבר השני. כן. אני רק אספר לכם מאחורי הקלעים שהיה לי איזה מצוקה, כי שמתי לעצמי שעון, אבל המסך נכבה באמצע. אני לא ידעתי מה קורה, זה היה... הכל על הפרטים הטכניים לעשות. אבי, אני חושבת בשיפור מההצגה הקודמת שלך, היית פה יותר בקשר עין עם כולם, וגם מבחינת התנועה שלך. ובאמת הרבה ביטחון והרבה ככה מידה מאוד בטוחה וברורה. היה לי חסר קצת חיבורים, למשל כתבת את הכפול חמש שלא הבנתי למה זה קשור. התמונות שחילקת לא היה לי ברור עד הסוף. כן, כן. איך קשור, למה קשור. לא כולם רואים דרך אגב גם. אתה תחו את דברים, אבל לא כולם רואים. כן. לוקח זמן. לא, גם זה הוציא אותנו מ... טוב, הוא רצה הרבה דברים. כן, כן. היה חסר לי את החיבורים. אבל יכול להיות שלמשל אפילו במשפט פתיחה שלך שאמרת שלא תמיד היית דתי, אז היה לי חסר קצת האינטראקציה איתנו בקטע של אפילו יש לכם שאלות או משהו קצת לשמוע מאיתנו, הם מפציצים אותך פה בשאלות, לא נותנים לך להתקדם, אבל ברעיון. אז אני רק אגיד את זה בכל אופן כזה וחשוב, בדקו פעם אמרת את היחס בין חיזוקים חיוביים לביקורת, מבחינת איך שזה נתפס אצל הבן אדם, אז העוצמה של ביקורת היא פי חמש יותר חזקה מאשר חיזוקים חיוביים, ובמילים אחרות אנחנו צריכים לתת פי חמש חיזוקים חיוביים מאשר ביקורת, זה כאילו המספר. אוקיי. אז טוב שהסברת. אם היה לך 30 שניות, זה היה צריך... כן, אני... התכנון זמן, לא... נפלתי על התכנון זמן. הוא אמר שרבי נחמן אמר, זה לא... כן. זה תחמש. אבי, ראשית, מאוד אהבתי את החלוק הלבן ההפוך. זה כאילו, פעם לא הייתי והיום אני כן. יש בזה משהו שהוא א', נורא אותנטי, ב', מאוד פתוח ואמיץ. וג' גם מראה שאפשר לעשות, כאילו, אני, מה אמרת בסבלימינלי? אני פעם לא הייתי כזה, והיום, כאילו, יש בזה משהו שאתה בונה אמון, כי מישהו שהיה לא ככה, או עכשיו הוא כן ככה, לא משתמש אפילו, זה לא קשור לדת לא דת, לכל דבר. כמו שאתה בא ואומר, אני בהתחלה כשהציבו את הרעיון של הברגים, אמרתי, אין מצב, לא יכול להיות. ואז ככל שהתקדם הזמן, ראיתי, אז כשאתה הופך מ-non-believer ל-deliver, ואני לא מדבר על זה. זה הופך, זה יוצר איזשהו אמון. עשית, אחרי 44 שניות, עשית קטע מאוד חזק במצגות, עושים את זה הרבה באירועי תד. באותו רגע הבנתי. רגע תובנה, אחרי 44 שניות. חבר'ה, במצגות שלכם, יש לכם רגע תובנה. באותו רגע הבנתי, אפשר לעשות משהו אחר בפרויקט. באותו רגע נפל לנו הסימון. קהל מאוד אוהב את הנגיעות האלה במצגת. זה הכלי למתקדמים. והדגשת את המסר של לראות את הטוב שוב ושוב ושוב במצגת, זה החיובי. פעם אחת הרבי נחמן אמר, פעם שנייה אני בעצמי עושה את זה, פעם שלישית בסביבה אנחנו צריכים לעשות את זה. פשוט כל פעם חזרת לראות את הטוב, לראות את הטוב. אם היית צריך להעיר אותי בהתחלה, לראות את הטוב, שזה טוב. מה הייתי שם לב לפעם הבאה? לנשום ולהגיד את כל המילים בצורה ברורה. שים לב לדבר לפעמים קצת יותר לאט. עכשיו, אל תהיה מי שאתה, קצת יותר לאט. מילה ראשונה, אתה יודע מה הייתה המילה הראשונה? אז. זה המילה הראשונה. ואני... השאלה, יש לי הערה שלא חשבתי על זה לפני, כי אני אגיד את הטוב, מאוד נהנית, נשמע אותך. אבל אחר כך שאני חושב על זה, שהוא הביא את ה... פעם לא הייתי כזה. עכשיו, אני כזה. ואני יודע לזהות טוב אצל אנשים. לא, האמת שזה לא... יצרת איזשהו קשר... כן, כן, זה... אני פיקששתי בגלל... אני לא הבנתי, זה גם מה שאמרו להיות, הבנתי מה טוב. אני רציתי רק... זה שעזרת אותנו להיכנס לפוליטיקה, כן, כן. דברים אישיים, אז אני, מה שהתכוונתי, אמיר, אמיר, הכוונה שלי הייתה ליצור איזה קוריוז, איזה סקרנות.
ולהגיד שבקטע של החזרה בתשובה, אז כאילו הייתי ביקורתי כזה, ואיך יצאתי מזה. אז זה לא בהקשר הזה, זה היה יותר טוב קוריוז כזה, אבל צודק, זה להיזהר בנושא. תשמעו, לא, זהו, זה אדום, זה יצא מההקשר, זה יצא מההקשר. זהו, והיה שיפור מאוד טוב עם הידיים. התחלת בזה, אמא כועסת, למה לא עשית שיעור הבית? למה לא עשית שיעור הבית? היה לך עמידה כזאת בהצגה עצמית, עכשיו הידיים שיפור. עוד כפיים, כל הכבוד, אבי.